Candy, wer mute bei Minecraft? שלחתי לך את התמונה, זה הסיבה, זה אבידנס. ברו אמר גילד. ברו חשב יכולים להשתיק אותי בגילד. כן, שלחתי לו בולינג בגילד שלי. הרבה באו לי לאיילנד. בטח קיבלת מיוט מהצ'אט? שכיף, פוצצת בלואובולינג? אולי, פסיבול. אני צודק, נכון? אולי. אז מה קצת שלו? ג'אבינקו! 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 אוקיי, שני. מה?